ולס, 2, פנייה, לאחור. 1, 2, 3, עוד אחד, סיכול וסיבוב. פנייה, צימוד, תודה, עוד אחד, ולס. 2, פנייה, לימנית, נגד הכיוון, עוד אחד, סיכול וסיבוב. נכנסים, יוצאים, צימוד, נדנדות, ראשונה, שנייה, חזר, שלישית, רוורסים, שמאל, ימין, פנים החוצה, נדנדה, ימין וציר, ימין, חזור, ורוורס, שמאל, ימין, חזור במרכז, מעבר, הצידה לאחור, צימוד בשמאל, ניעות, 1, 2, שמאל, צידה לאחור, 3, צימוד, 2, 3, ניעות, רוץ דלג ימין, 1, 2 דלג, 1, 2 דלג, ולס וסיבוב, עוד אחד ועוד אחד, ולס במקום, הצידה לאחור דלג, במקום, 2 דלג, פנים החוצה, וולסים, בלנס ימין ושמאל, 2 חזרה, וזה הכל. רק דגש אחד קטן, אחרי המחזור השני של המוזיקה, כשאנחנו עם בלנס ימין ושמאל, בסוף הריקוד לא מסתובבים, רק הגוף טיפה עם הידיים למרכז.